אחרי מספר ניסיונות מנסים היום לעשות פעם הראשונה גם במסגרת מכבייה תחרות בדק של ווטרבליץ, היוזם וגם של הרעיון הזה, רובי סלשולר, שהוא גם ארגן את כל הציון. הרעיון שעומד מאחורי זה רמת השחמטאים פה היא מאוד מאוד סבירה, יש פה מ-1800 ממוצע עד 2300 כושר. השאלה היא איך בן אדם חושב תחת איזשהו לחץ פיזי של מתחת למים, האם החשיבה שלו נפגעת או לא נפגעת, ואת זה אנחנו נבדוק. כל היום משתוללים, הוויקינגים יושבים והבומזים שותים, והגם הבברים של הטיפשים והטועים, והרבה והרבה והגם הבברים של הטועים